בוקר טוב, אני אפי מתתיהו, והבוקר, 4 לפברואר 26, אני עם אלוף משנה בדימוס רענן אלרן בביתו שבהרצליה. רענן היה טייס מסוקים, בל 205, בטייסת 123 שבחצרים. רענן נפל בשבי המצרים לאחר שהמסוק נפגע וכל יתר חבריו לצוות נהרגו. למרות הפציעה וחוויית השבי, החליט להמשיך בשירות הצבאי ולחזור לטוס. רענן, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. רענן, בבקשה. שמי רענן אלרן, נולדתי בקיבוץ לוי ב-1949. הוריי, רות ואהרון, הם ילידי גרמניה, כמו ההורים שלהם והסבים, סבא רבא של שניהם, 6 דורות למעלה, כולם מגרמניה. אבא שלי נשלח מגרמניה לאנגליה כשהיה בערך בן 14, אולי אפילו יותר, כי הבינו שהוא הולך להסתבך עם המשטר הנאצי, והייתה לו דודה, אחות אביו, שגרה בלונדון. הוא עבר אליה בשנת 34, שם הוא התחנך, גמר את התיכון, שם למד באוניברסיטה ונהיה אגרונום, ואחרי כן עבד כחקלאי בכל מיני מקומות כדי להכין את עצמו לעלייה לארץ, והיה מאוד פעיל בבני עקיבא, ואחר כך בתנועת בחד, שזה ברית חלוצים דתיים, ובסוף הוא היה גם מנהל חברת הכשרה, אחד משני מנהלים של חברת הכשרה באנגליה, שבה הכשירו צעירים, כולל פליטי שואה, לעלייה לישראל. לימדו אותם עברית, לימדו אותם חקלאות, לימדו אותם לימודי קודש, לימדו כל מיני דברים. שם הוא הכיר את אמא. אמא עזבה את בית הוריה בגיל פחות מ-12, בקינדר טרנספורט, והגיע ללידס באנגליה. הומצא שם על ידי משפחה יהודית, משפחת לוין, שהיו להם 2 ילדים יותר קטנים ממנה. שם היא גדלה מגיל 12 עד גיל 18, בגיל 18 היא עזבה את הבית, הצטרפה לתנועת בחד, וככה היא הכירה את אבא שלי, היא הייתה חניכה באותה חווה שאבא היה שותף לניהול שלה. נעזוב אותם שנייה אחת, נלך להורים שלהם, קצר. ההורים של אבא שלי גרו בהמבורג, בגרמניה. אמא שלו נפטרה כשהוא היה בן 11, אני חושב, מסרטן, ואבא היה בעל בנק פרטי, בנקאי, חבר מועצת המנהלים של הבורסה של המבורג, היה אדם מאוד מוכשר בתחום. הוא עלה ארצה בשנת 40, גם פה היה בנקאי, היה חבר מועצת המנהלים של בנק אלם והבנק המשפחתי, שהבעל המניות העיקרי שם היה בן דוד שלו. הוא היה מנהל הסניף הראשי, הוא היה מנהל תחום ההשקעות בבנק, ועשה פה הרבה תפקידים ציבוריים בארץ. היה חבר המועצה המייעצת לראש הממשלה בעניינים כלכליים, הוא היה חבר בוועדה מייעצת בבנק ישראל בתחום הבנקאות, עוד כל מיני דברים. איש אשכולות. אמא שלי, ההורים שלהם מדורטמונד. איך קראו לו אמא? לאמא רות, שמה רוזנפלד, שם המשפחה, שם נעוריה. ההורים חיו בדורטמונד, שם היא נולדה, ואבא היה סוחר של לבנים, וברגע שהנאצים עלו לשלטון, לאט לאט הצרו את צעדיו, ושרפו לו את הקשרים עם האוכלוסייה שסביבו, ולאט לאט ירד מנכסיו, וסיפרה אמא שהם היו מוכרים מתחולת הבית כדי לקנות אוכל. בשלב מסוים הם רצו לעזוב את גרמניה, ולא היה להם לא את הכסף ולא את הקשרים. אז הבן, אח של אמא שלי, למד להיות מכונאי רכב, כי ידע שזה מקצוע נדרש באנגליה, וקיבל
ניירות לעבור לאנגליה. באותו חודש אמא שלי נשלחה בקינדר טרנספורט. אני עובר רגע לאח שלה, האח שלה הגיע לאנגליה, הכיר בחורה יהודיה גם בלידס דרך אגב, והתגייס לצבא הבריטי. אמא שלי אומרת שהוא היה טייס גאון, לא מצאתי לזה תימוכין, אני רק מצאתי בגיליונות השירות שלו, שהוא נפצע קשה מאוד, היה לו זעזוע מוח וכל מיני דברים כאלה, כנראה שהוא היה חניך בבית ספר לטייסי דאונים, וכנראה שנפצע קשה ונפלט, חזר לצנחנים שהוא היה שם קודם, השתקם, והיה בפלוגת סיור של חטיבת הצנחנים הבריטית, צנח איתם בארנם, וכמו חלק גדול מהלוחמים בארנם, לא חזר משם, לימים בנו נהיה משפטן, מומחה לדין הבינלאומי זכויות אדם, הוא היה דיקן הפקולטה למשפטים באוניברסיטת אסקס באנגליה, וקיבל תואר סר מהמנכ"ל, הוא היה היועץ המשפטי הראשון באמנסטי אינטרנשיונל, זה ארגון שחלק מהישראלים לא חובבים אותו. אמא שלי, כמו שאמרתי, הגיעה לאנגליה ושם מומצא. ההורים שלה נשלחו למחנות? נשלחו למזרח, מה שנקרא, לא חשוב, ברוסיה, ושם הם הושמדו. אז זה ההורים והסבא וסבתא מהצדדים. טוב, אז כמו שאמרתי, ההורים נפגשו בחוות ההכשרה בת'קסטד באזור אסקס באנגליה, המשיכו כל אחד בעבודה שלו, אבא לנהל, אמא ללמוד ולהכין את עצמה לעלייה. בשלב מסוים אבא שלי, שכבר היה לו דרכון בריטי, נסע לפלסטינה לבקר את אבא שלו, ונשאר פה. כי כשהוא היה פה עשו את 22 בנובמבר 47, הוא היה פה בארץ, ואחרי ההכרזה הזאת הוא החליט להישאר פה. זה הסיפור שהוא כותב, אני לא יודע אם זאת האמת, או שהוא פשוט החליט שהוא עולה ארצה בדרך הזאת בתור תייר. אמא שלי הגיעה לכאן בפברואר 48, עם מסמכים מזויפים, באונייה, דרך מאוד ארוכה, בדרך הם הייתה בקבוצה גדולה של אנשים, בדרך הם עצרו באירופה ובחופי, החוף הדרומי של צרפת, והם עבדו במחנה הכורים במשך תקופה ארוכה, עד שהגיע תורם, הם עלו על איזו ספינת מעפילים והגיעו לחיפה. אם אני מבין נכון, בעצם הם עלו מטעמים ציוניים. 100% ציונות. אבא שלי היה ציוני בנשמתו, יש דברים שהוא כתב החל מגיל 17, והיו לו מריבות קשות מאוד עם אבא שלו, סבא שלי, שלא היה ציוני בכלל, הוא היה ממש לא, סבא שלי די בז להרבה מאוד דברים, לדרך הניהול של הקהילה בישראל, נגיד ככה, לא אהב את הדרך שדברים נעשו פה. אז שניהם, כן, מציונות, ושניהם הגיעו לקיבוץ יבנה, שזה הקיבוץ שבו התרכז הגרעין, שאמור היה להקים את קיבוץ לוי. ושם הם בילו את מלחמת השחרור, שם הם התחתנו, ממש ערב קום המדינה, הם התחתנו בקיבוץ יבנה. בלוי התכוונת? לא, ביבנה. ביבנה? הם התחתנו בקיבוץ יבנה, כי שם הגרעין התרכז, ואז פרצה מלחמת השחרור, הם נשארו ביבנה בינתיים. אבא שלי היה לוחם במסגרת גבעתי, ויש מכתב שהוא כתב מאחד המוצבים, שאמא שלי אחר כך סיפרה לי, ואני הייתי במוצב הזה, אני יודע איפה הוא, קרוב מאוד לקיבוץ נגבה, והוא עשה שם רישומים, אז יש תיעוד של המוצב, זה מצחיק, והוא כותב כמו, אבא שלי, דוקטור אהרון אליה, בשבילי, הוא לא לוחם, מכתב שלוחם מהשוחה כותב למשפחה שלו, יש לי את זה, זה מדהים פשוט,
אמא שלי הייתה חובשת, אז היא לא התפנתה עם הילדים ועם הנשים, ונשארה בתעלות בקיבוץ, אז היא גם, שניהם נושאים את אות הקוממיות, נסעו. ונגמרה המלחמה, במרץ 49 הם עוברים יחד עם הגרעין שלהם לסג'רה, הכבושה, לחורבות, מתמקמים שם ומשם לאט לאט מקימים את קיבוץ לוי, עד שהם עולים על הקרקע. תנאים מדהימים, יש לי מכתבים שאימא שלי כתבה בעיקר בתקופה הזאת, אימא שלי כתבה את החלק הרך, את התחושות והכל, אבא שלי את הדיווחים הפורמליים של הקיבוץ על ההתפתחות שלו, זה עדויות מאוד מאוד מעניינות. גרו ביבנה, הם גרו באוהל בכלל, ובלוי הם התחילו באוהל כנראה, אבל הם עברו מהר מאוד איזשהו צריף. אליהו נאווי, שהוא התחתן עם בדודה של אבא שלי, סיפר לי שכשנולדתי, הם באו לבקר, והוא סיפר לי שאני הייתי בתוך קופסת ארגז תפוזים של תנובה כזה, מרופד בסמרטוטים, זה היה המיטה שלי. תנאים מאוד בסיסיים, בהתחלה לא היה להם מים זורמים, לא היה חשמל, לא היה שום דבר, היה מחסור חמור במזומנים, אפילו לקנות מוצרי יסוד. הם שלחו כל מי שיכול היה להביא כסף מזומן מבחוץ, לא לשנור לעבודה. אז אמא שלי סיפרה לי שהיא הייתה בלנית בחמי טבריה, היא שנאה כל רגע, הייתה בחילה מהריחות של הפוספטים, או לא יודע מה היה שם. ואבא שלי מהר מאוד, כמה חודשים הוא היה בקיבוץ, הוא המקימים, אגרונום, זה מאוד חשוב, אבל בשלב מסוים, חברת חיל אוויר, שהייתה חברה לריסוס ממטוסים, הציעו לו להיות מרכז אזור הצפון של חיל אוויר, נתנו לו ג'יפ ויליס ומשכורת. וזה מה שאבא שלי עשה, הוא היה חבר קיבוץ, אבל היה עובד חוץ, והכסף הזה, שחברים עשו גם חלק מהם עבדו בקיבוץ דוברת, אני מצאתי מסמכים, וקיבלו מחיר שעתי יפה על העבודה שלהם, והכספים האלה הצילו את הקיבוץ, כי זה שנתיים הראשונות, כמעט לא היה להם הכנסות אחרות, כי הם היו עסוקים בעיבוד של הקרקע, ועד שיש לך יבול ואתה מוכר אותו, זה לוקח זמן. אז זה גישר להם. אנקדוטה כבר בניירות של אבא שלי מ-49, בחורף 49, סב 49, אבא שלי כבר כותב על זה שהם חושבים להקים בית הערכה בקיבוץ לוי. הקימו את הקיבוץ, גרו באוהלים ובצריפים, ויש להם כבר ויז'ן. והוויז'ן קם. ההורים היו שם עד שנת 51, אני נולדתי שם, הייתי מהילדים הראשונים, אבל לא הראשון. קודם כל היו ילדים שהצטרפו להורים בהקמה, ונולדו כמה ילדים לפניי כבר בקיבוץ. אמא שלי סיפרה לי שברגע שהתחלתי לקרוא לחברים האחרים אבא, היה זמן לעזוב, כי אבא שלי לא היה בקיבוץ. אני לא קניתי את הסיפור הזה, חיטטתי, מצאתי מכתבים שהיא כתבה לאחותה חורגת באנגליה. אמא שלי לא התאימה לקיבוץ, אבא שלי כן, אבא שלי אידיאליסט, לא אכפת לו לא מכסף, לא ממעמד, לא מכבוד, לא מרכוש, כלום, רק אידיאלים. אמא שלי, החיים הטובים והעצמאות שלה, ושלא יגידו לה מה לעשות, והיא כתבה שהיא רוצה לגור במקום שבו לא יקבעו לה איזה צבע יהיה על התחתונים שלה, משהו כזה. עד כדי כך היא אהבה את המעורבות של חברה קיבוץ אחרים בעניינים אז הם עזבו. אבא שלי קיבל תפקיד ב-ICI, שזה חברת כימיקלים בריטית, בתור אחד שעוסק בהדברת עשבים, כותלי עשבים, חומרי ריסוס, דברים כאלה, והיה לו פרנסה, וכנראה סבא שלי עזר להם לקנות בית ברעננה, זה היה בית של 49 מטר ברובע,
היה שם מטבח קטן, בית שימוש, מקלחת ושני חדרים. אז חדר אחד היה חדר של הילדים, שאני הייתי ראשון בו, אבל מהר מאוד נוספו עוד שניים. והחדר השני היה גם סלון, גם הפינת אוכל וגם החדר שינה של ההורים. והמגרש היה 750 מטר, אז בערך השליש הקדמי של המגרש קרוב לכביש, לרחוב, זה היה גינת נוי עם הבית, וכל השני שליש אחרים, אבא נטע שם עצי פרי, כמעט כל דבר שאתה יכול לחשוב עליו, ובין העצים ערוגות של ירקות, תקופת הצנע, והיה גם לול של 12 מטילות, כך שבעצם היינו לא משק אוטרקי, אבל לא רחוק מזה, זאת אומרת, כי גם היה קצת ברטר, אני חושב שאמא שלי החליפה ביצים בחלב, עם השכן שגר ברחוב על יד, הלא דתי, כן, אבל הם דיברו גרמנית, אז זה היה בסדר. אז אנחנו הילדים היינו אחראים על הרבה מהעבודה, העירו אותנו בבוקר, ב5, ללכת לגינה, לקלטר, להוציא עשבים רעים, מה שנקרא, אם צריך להשקות, ללקט כל מה שמוכן ולהביא הביתה, וכשגמרנו את העבודה בגינה, מקלחת, ארוחת בוקר ולבית ספר, בדרך חזרה מבית ספר היינו עושים ריג'לה, ומאכילים את התרנגולות, פותחים להם את המים, היה לנו תפקיד, אבא שלי היה וורקוליסט, הוא לא היה בבית הרבה, אבל הוא היה מנחה, וככה היה לנו גם ביצים וגם ירקות וגם פירות, לא שלא קנינו בחוץ, אבל היינו הרבה פחות תלויים בשוק החיצוני. ילדות, זה לא עוני, לא היינו עניים, אבל חיינו בצמצום מאוד מאוד גדול, לא היה כסף. אני יודע שההורים שלי נתמכו על ידי סבא שלי, שבדק, אני ראיתי דפי חשבון של ההורים עם הכתב של סבא שלי, עם הערות של סבא שלי על הוצאות. אז הוא ישב על אבא שלי די קרוב, בגדים עברו מדור לדור, מכנסיים של סבא שלי הפכו יותר מזוג מכנסיים לשבת, לנו בעזרת תופרת מהשכונה. לא היה צעצוע בבית. הצעצוע הראשון שאני זוכר זה אח שלי, הרב, הילד קיבל איזה מסעית מעץ, שיש לו אותה עד היום. לא היו צעצועים, לא היה כסף לדברים האלה. אני לא הייתי במסעדה עד שהגעתי לצבא, גם בצבא לא הייתי במסעדה, אבל לא משנה, זה לא היה חלק מהפולקלור שלנו. עוני לא היה, מחסור לא היה, אבל היה שימוש בכל דבר שרק אפשר, משתמשים בו, ממחזירים אותו. חלה של שבת, את השאריות היו אוכלים קצת אחרי, וכשזה מתחיל להגיע לאזור המסוכן, שזה אולי יתקלקל, אז זה נכנס לתנור, ומזה עושים פירורים בשביל הקציצות, או פירורים בשביל שניצלים וכו'. שום דבר לא הולך לאיבוד. רענן, סליחה רגע, אתה מתאר, הייתי מגדיר את זה דלות. לא עוני קשה, אבל דלות. לא דלות, זה לא דלות. תן לי אתה את ההגדרה, כי אני רוצה לשאול אותך משהו. לדעתי, פשוט אנשים שיודעים להסתפק במועט, ולהסתדר עם מה שיש, בלי לקטר אף פעם, בלי להגיד שאין, ובלי לתת לנו הילדים הרגשה של מחסור. יופי, זה מה שרציתי לשמוע, זה מה שתיארתי. כשאתה מסתכל במרום גילנו, גילך, על הילדות, הייתה ילדות מאושרת, שמחה, מה עשיתם בילדות? משחקים, זה? קודם כל עשינו להורים שלנו הרבה מאוד צרות, בעיקר האח הקטן ואני, הוא היה מוביל, הוא עשה את רוב הצרות, ואחר כך האמא שלי ביקרה בבית ספר לא יותר ממני, אבל הרבה יותר מההורים אחרים. האח היחידי שהיה שקט ורגוע זה האח שהוא יונתן, שהוא היום רב, הוא היה לטוב בירושלים תמיד במושמע, תמיד, אנחנו די פירי אדם,
משחקים בחוץ, עם האנשים, עם החברים בשכונה, רק דתיים, לא היה לנו שום קשר עם לא דתיים, שכונה דתית, זה עולם סגור, בית ספר דתי, שכונה דתית, בית כנסת בתוך השכונה, אני לא זוכר, חוץ ממשפחת זימונס, האלה שעשינו אותם ברטר על החלב, אני לא נפגשתי באנשים לא דתיים, אולי כמה פונקציונרים במושבה, כן, הצלם, הרופא שלנו, דוקטור פוריסמן, כן? אבל אין קשר עם אנשים לא דתיים. ילדות בסך הכל על הכיפק, השכלה, לא מי יודע מה, ההורים שלי, הם שניהם היו אנשים מאוד משכילים וקראו המון, אחי האמצעי יונתן היה כמוהם, קרא הרבה, אני לא נדבקתי לזה, אני עד היום כמעט לא קורא, אלא אני קורא המון, אבל רק דברים מקצועיים, אני יכול לקרוא חוזה של 200 עמודים בתור דירקטור, אבל טוב, ההשכלה ברעננה לא היה מי יודע מה, בית ספר יבנה, ממלכתי דתי, המורה היחידי שם שאני זוכר לטובה ושלימד אותי משהו שלקחתי איתי לכל החיים, זה מורה למלאכה שהיה שכן בדור שלנו, יותר מורים לא יכול להגיד עליהם שום דבר שהם יאהבו לשמוע, זה אחר כך גם הפריע לי בכניסה רצו שאני אלמד בבית ספר תיכון טוב, לא היה דתי ברעננה, ומה שאז נחשב הכי זה ללכת לישיבה תיכונית, אז אמא שלי חמה שאני אלך למקום שאז נחשב להכי, זה מדרשיית נועם בפרדס חנה, ולא קיבלו אותי כל כך בקלות, כי ההישגים שלי ביסודי היו מאוד צנועים, אז היא ביקשה מהם לראיין אותי ולבדוק אותי בדרכים אחרות, ואז הם השתכנעו, יש איזה ניירת, וקיבלו אותי. אז למדתי בישיבה, ישיבה תיכונית, בפרדס חנה, בתנאי פנימייה, והצלחתי לסיים שם למרות שהם הם לא ניסו לזרוק אותי, אבל הם לא היו מרוצים מההתפתחות שלי כאדם דתי, כי הם הרגישו שמאמצע תיכון התחלתי, בסולם שלהם התחלתי לזייף, התחלתי להתרחק, סיימתי שמה והתגייסתי, קיבלתי זימון לטייס, שבשבילי הייתה הפתעה, חשבתי שטייסים זה רק בלונדינים, עיניים כחולות, גדולים, חזקים מקיבוץ. ככה אני הבנתי, ומאוד הופתעתי לקבל זימון, והתגייסתי. באיזה שנה אתה מתגייס? 67 נובמבר. פעם ראשונה בחיים שלי שאני יוצא מהמסגרת שאני רגיל אליה, של מסגרת דתית, חי עם אנשים חילוניים, היה בקורס שלי, היינו בערך 300 איש משהו, בהתחלה, לפני המיונים, אז היה שם עוד אחד מהכיתה שלי בישיבה, אבל הוא דח בשלב יחסית מוקדם, הוא סיפר שהוא הדיח את עצמו, אבל יותר מאוחר כשהייתה לגישה לארכיון של בית ספר לטיסה, אז ראיתי שהוא דח כמו שחשבתי, אז הייתי עם אנשים לא דתיים, הייתי אוף מוזר בשבילם, ולי היה מאוד קשה להסתגל כמובן, לא הייתה עוינות או משהו כזה, בשום פנים לא, אבל בפירוש הייתי זר. קורס רגע, לפני שאתה ממשיך בקורס, הייתה לך איזו שאיפה או כמו שאמרת? כלום, מה כן הייתה השאיפה שלך? איפה ראית את עצמך לפני הגיוס? כשהייתי ילד בתיכון, אני חלמתי להיות עורך דין שמטפל בפירוק והחייאה של חברות. לא, אני מדבר בשירות הצבאי, או שכבר אז חשבת על זה. לא, אני מתאר לי שלא. לא, אתה בתור נער, מה חשבת שתהיה בצבא? היו שני שכנים שלי מהשכונה שהערכתי אותם, והם בצורה מאוד שונה מהציונות הדתית של אז, הם הלכו לצנחנים שניהם, שזה היה יוצא דופן, אלה היו מסגרות ששם לא היו דתיים, אבל
אני חושב שהמכתב ממפקד חיל האוויר תפס אותי עוד לפני שהתחלתי לחשוב על הדבר הזה. אני לא זוכר שגיבשתי עמדה מה אני רוצה לעשות בצבא, ואז נפל המכתב ואמרתי יאללה בוא נזרום עם זה. זהו, לא חלמתי להיות טייס אף פעם, שום דבר, לא מיני ולא מקצתי. מסגרת קשה, מבחינתי, כי זה משמעת, בבית משמעת הייתה, אבל לא חזקה מדי, לא דתי שום דבר שם, אנשים שונים מבחינתי, חושבים אחרת, תרבות אחרת, מאוד הישגי, מאוד תחרותי, לא היה קל, זה היה קשה, היה לי... שאתה אומר קשה יותר מבחינה חברתית או גם וגם? גם מקצועית וגם חברתית לא היה לי קשה, זה לא היה קושי, אני לא זוכר קושי, אני רק מציין שזה היה מאוד שונה. זה לא הקשה עליי, אבל זה היה זר לי. מה שהיה לי קשה זה לימודים, כי נכשלתי שם בהתחלה בכל המבחנים שאפשריים נכשלתי, ידע במתמטיקה, פיזיקה, נכשלתי, ואז יחד עם הקיבוצניקים, בערבים הייתי לומד מתמטיקה ופיזיקה, והעירוניים המלומדים היו הולכים לקולנוע, לשקם, אבל לא, אתה רוצה להצליח אז אתה לומד, זה לא כמו תיכון, לומדים. כלומר כבר אז כן לא, רצית... זה היה ברור. זה היה ברור לך שאתה רוצה לגמור את קורס טייס? זה משהו, זה משהו שספגתי בבית כנראה. מה שאתה עושה, תעשה כמו שצריך. זה בא מהבית. אז אחר כך ליווה אותי לכל אורך הדרך, אחד הם צוחקים עליי כל מיני דברים, איך אני עושה אותם. זה ככה, אתה עושה, תעשה כמו שצריך. אז גם בקורס, אתה בקורס, אז אתה לא חזריף, אתה צריך להיות בסדר, אתה לא, להיות מודח, זאת לא אופציה, זה לא עובד ככה. אתה יכול, אתה צריך, בקיצור, זהו, ככה גדלתי. אני הייתי ידיים טובות, יכולת הטסה טובה, אבל אני יודע היום להגיד שהמיון שלי למסוקים היה מוצדק, הבנתי את זה כבר כשהייתי בקורס מדריכי טיסה, וכשקראתי את התיק שלי בתור חניך, כשאתה גומר קורס מדריכי טיסה, נותנים לך רשות להיכנס לארכיון, ואז בארכיון כל אחד מסתכל על התיק של עצמו, וקראתי מה כתבו על המדריכים, הם צדקו. אני יחסית לחברים שלי הייתי עם חשיבה קצת יותר איטית, עם חלוקת קשב קצת יותר נמוכה, פחות מהיר לדברים מסוימים, ולכן אם הייתי הולך לקרב, הייתי טייס קרב ממוצע, לא הייתי כזה, כנראה לא הייתי אייס. זהו, גמרנו את הקורס, עשינו הסבה איזה חוויה מיוחדת אתה זוכר מהקורס? איזה אירוע מיוחד, בכל זאת שנתיים בקורס. סדרת שבי. אני לא ארחיב, זה היה קושי גדול מאוד, שלימים אני יכול להגיד שזה הציל אותי כשהייתי בשבי. בשבי נחזור יותר מאוחר. אז קורס טייס, קורס מאוד לחוץ, מעט מאוד יציאות מאוד קצרות, מאוד תחרותי, אתה רואה אנשים מודחים על ימין ועל שמאל כל הזמן, הקצב יורד, כן? בהתחלה זה המון, אחר כך הדחות הן יותר, לעתים יותר רחוקות, אבל עדיין זה מאיים סביבך. הטיסה הראשונה בחיים שלי זה טיסה בתור חניך בפייפר, אני לא טסתי לפני כן בחיים בשום מקום, מאוד מאוד יפה. טיסה סילונית, להתהפך על הגב ולעשות אווירובטיקה, כיף אמיתי, זה באמת, עם כל הלחץ והכל, זה דברים מאוד מאוד יפים. ואז בסוף הקורס מודיעים לי שאני הולך למסוקים, אכזבה הייתה אבל לא דרמטית, כי בחיל האוויר בתקופה ההיא חינכו אותנו כאילו רק להיות טייסי קרב, כל היתר לא נחשב לשום דבר, בטח לא משהו סחורה טובה. אז התאכזבתי קצת, אבל זה לא הגיע למקומות של ייאוש או רצון להדיח את עצמי או משהו כזה, קיבלתי את גזר הדין,
היינו 6 מהקורס, מתוך 20 ומשהו חבר'ה שגמרו את הקורס, 6 הלכו למסוקים, וכולנו הלכנו לטייסת 123 שישבה אז בתל נוף, ושם עשינו הסבה למסוקים. הטייסת עברה באמצע 4 החודשים האלה, עברה לחצירים, ושיקנו אותה באיזשהו דתק, דיר תת קרקעי של מטוסי קרב, ושם הטייסת הייתה שם, משהו פרוביזורי כזה, וכשסיימנו את ההכשרה הזאת, הציבו אותנו בטייסות, את כולנו יחד הציבו בטייסת 124, זה טייסת של אותו מטוס, בל 205, בתל נוף. עשינו שם כמה חודשים, משהו כמו 3 חודשים, ואז 3 מאיתנו הועברו מ-124 ל-114, סופר ורלונים, ושם בטייסת 114 עשיתי בעצם את כל הדרך מסגם עד סרן, מטייס משנה עד מוביל שלישייה ומדריך, תקופה מאוד אינטנסיבית, תקופת מלחמת ההתשה, טייסת מאוד מקצועית, מאוד רצינית, מפקד מעולה, אברהם פרי, שבאמת ניהל את הטייסת, לימד אותנו להיות בני אדם ולהיות קצינים, הוא היה מחנך גם, לא רק בדוגמה אישית, אדם באמת יוצא דופן. באמצע שלחו אותי לקורס מדריכי טיסה, בשלב הזה הייתי כבר קרוב לשחרור שלי כאילו, ואמרו לי שאני הולך לבית ספר לטיסה, ומצא חן בעיניי לחזור לפוגות, נחמד. היו גם חבר'ה שלא חזרו, הם נשארו, עברו לקרב, חזרו לקרב, אז גם זה ככה התחלתי לחשוב על זה אולי, ואז באו להחתים אותי בקבע, ואמרתי להם, מה פתאום, אני לא חותם קבע, אני משתחרר, הולך ללמוד. אמרו לי, לא, אתה הולך לקורס מדרג, צריך לחתום קבע. אז אני לא הולך למדרג. התראיינתי אצל עברי, שהיה מפקד הבסיס, הוא שכנע אותי לחתום קבע, כי הוא סידר לי תוכנית שירות של 7 שנים, שזה שירות של לשרת 2, ללמוד 2 ולשרת 3. ואמרתי לו שאני רוצה ללמוד משפטים, וצריך 4 שנים, אז הוא אומר לי, אז תיקח חל"ת, או אני ביקשתי חל"ת, לא משנה, במטה לא רצו לשמוע מזה, אבל לא הייתה להם ברירה, לא יכלו להפוך החלטה של מפקד בסיס, ויצאתי לקורס מדריכי טיסה, חזרתי, ובשלב מסוים, בתחילת אפריל, נדמה לי זה היה 1973, מודיעים לי שאני עובר לטייסת 123 בחצירים, להיות מפקד גף מבצעים. אני בדיוק החלטתי להתחתן, זו אשתי השנייה כבר, הראשונה התחתנתי ולא סיפרתי, התחתנתי והתגרשתי כבר בדצמבר, זאת אומרת פחות משנה היינו נשואים, שנה, פורמלית היינו נשואים שנה. לא אהבתי את זה, הלכתי לרן פקר שהיה מפקד בבסיס, שאלתי אותו, למה אתה עושה לי את זה? 123 נחשבה אז לטייסת הכי פחות טובה בחיל האוויר. זה הביטוי הכי עדין שאני יכול להגיד על הטייסת. הוא אמר לי, תשמע, מפקד חיל האוויר יודעים שטייסת לא טובה, הם הבינו שהבעיה היא שצריך להחליף את הפיקוד שם, אתה אחד, אז תוך שנה כולם יהיו מפה, כולם יגיעו מפה, סבלנות, אתה תראה שכולם יגיעו, אתה פשוט צנונית ראשונה. כן, אז הוא הסביר לי למה אני צריך לעבור, עברתי לשם, והקבלת פנים שם הייתה מגעילה ברמות, הם כנראה המנהלים שם ידעו מה שאני ידעתי, שרוצים להעיף את כולם, ופשוט לא עניין אותם לקבל אותי, לא עניין אותם לזה שאני צריך לעשות הסבה למטוס, לקבל את ההסמכה שלי כקברניט,
ולהיכנס לתפקיד, כלום. אני הייתי צריך לקושש מטוס בשביל לטוס, לקושש מדריך בשביל לטוס איתי, והיה שם אחד, אני לא אגיד את שמו פה, שפשוט ממש היה חבלן, הוא היה לו שם כזה דרך אגב, כבר לא היה לו ברירה, אז אישו אותו לטיסה, הוא מצא תקלה מטומטמת, שזה לא הייתה כאלה רעידות, זה תמיד מישהו שמפחד לטוס, אז רעידות זה דבר טוב, פשוט מגעילים. היחידי שטס איתי בשקט ובצורה מקצועית ושקטה, על העיר חמום מקס, זה שנהרג לידי אחר כך, אחרי הרבה זמן, מקס היה בוגר של האיירפורס בארצות הברית, האקדמיה של חיל האוויר, היה טייס מסוקים בארצות הברית, שירת בווייטנאם, החליט לעשות עלייה יחד עם אשתו ברברה, הגיע לחיל האוויר, והיה טייס במאה ה-23, ולדעתי הוא היה מפקד גף מבצעים בטייסת, אותו הייתי אמור להחליף כנראה. אדם רגוע, שקט, מנומס, טייס שפוי, בלי פוזות, פשוט איש טוב, ממש איש בסדר גמור, בן אדם. ובאמת הוא היחידי שטס איתי, אני זוכר שזה היחידי שטס איתו והרגשתי שהכל מתעסקים עם מה שצריך להתעסק. אז עד שהתחתנתי לא גמרתי את ההסבה שלי ולא נהייתי קברניט. וזה לא כי אין לי כישורי טיסה. כישורי טיסה היו לי, יש לי קבלות טובות מאוד, מ-114 שהייתה טייסת הרבה יותר קשה והרבה יותר מאתגרת מ-123. ויצאתי לירח דבש עם זוגתי, ואנחנו מטיילים, ויום הכיפורים, שאנחנו הגענו אליו סוף סוף, היינו אצל קרובים שלה בלונג איילנד, בוודמיר, בבית כנסת רפורמי, באנו עם האוטו, עם קדילק סדן דוויל, הוא היה איש סוכן בורסה, אנשים מאוד נחמדים, היינו בבית כנסת, והרב עולה ומסביר מה קורה. אז אמרתי לדוד, בוא, ניסע הביתה. בוא ניסע הביתה, אני אתחבר לשגרירות, נראה מה קורה. אני מגיע הביתה שלהם, בטלוויזיה אני רואה את אבי ברבר בשבי. אז הבנתי שזה לא 6 הימים פה, זה סיפור אחר. הרמתי טלפון למשפחות בוושינגטון, שייקה ברקת היה הנספח חברי, הוא הכיר אותי, כי הוא היה מפקד הבסיס כשאני הייתי בבסיס שם, ואמרתי לו, תשמע, אני רוצה לחזור, אתה יכול לעזור לי? הוא אומר לי, אני לא מסוגל, הוא אומר לי, אל על לא מוכנים לעשות שום דבר, אנחנו לא מצליחים לתקשר איתם, לא מעניין אותם כלום, הם ממשיכים הכל כרגיל. לך לשדה, תעלה על טיסה מה שאתה מצליח למצוא. לקחנו את הרגליים, נסענו לשדה, ועמדנו שם עמוס ירון, אחד האנשים, אני זוכר אותו, היינו לוקחים קבוצות של תיירים, והם נותנים להם ספיץ', ומנסים לשכנע אותם לבטל את הטיסות שלהם, ולוותר את הכרטיסים. זה מה שעשינו שם. גם עמוס ירון, גם אני וגם אחרים, וככה ניקינו את המטוס, זה היה ג'מבו, ניקינו אותו מתיירים, לילה כמעט, אני לא זוכר שנכנס אף תייר, כולם ויתרו על המקומות שלהם, לא אל על, לא אל על. הדבר היחידי שאל על עשו, זה הטייסים באל על, שהם לא ראו שיש חבר'ה שיושבים על הרצפה ולא קשורים, לא ראו. וזה היה יפה מאוד. כי ככה המטוס היה עם 400 ומשהו לוחמים, וככה טסנו ארצה. אל על תמיד הייתה בעיה עד היום, אני חושב שהם חברה שלא צריכה להתקיים. מבחינת אתיקה עסקית, פשוט אין לי שום הערכה לדרך שבה הם עובדים. עזוב זה שיש להם ציצים מטוסים טוב, ושיש להם את זה, לא, נעזוב אותם. אני לא טס באל על, זה אני אגיד ככה. אני זוכר שכבר ביום הראשון או שני הבינו את הברוך פה בארץ,
ונתנו עדיפות לטייסים ולשריונרים. שקר. אני הגעתי בתשיעי, ואחרי 3 ימים לא היה דבר כזה. ואם זה היה, זה היה אחרי. אני אומר עדות ממקור ראשון, ב9 לחודש שאני הייתי שמה, שום עדיפויות ושום דבר. החברה לא עשה שום דבר כדי לעזור לנו לאותן טיסות, כלום. הטייסים זה סיפור אחר. anyhow, הגעתי לארץ, ואז אני שואל את עצמי איפה אני צריך להיות. האם לנסוע ל-114, לתל נוף, איפה שאני מוביל שלישייה, וקברנית, או ל-123, איפה שאני אהיה טייס משנה, כי אני לא מוסמך. הרמתי טלפון ללשכת מפקד בח 8, לשאול את רן מה הוא חושב. היה 2 בלילה, רן ענה, בלשכה, הוא ענה לי, לא מזכירות, הוא ענה לי. היה מאוד נחמד אליי, אמרתי לו מה אני חושב, מה אני שואל, הוא אומר לי, תקשיב, אם הייתי במקומך, הייתי הולך לחצרים. כי זו הטייסת שבה אתה תשרת, וזאת הדרך הכי טובה שלך להכיר את האנשים ואת הטייסת. אבל אם תחליט לבוא לפה, נקבל אותך בזרועות פתוחות, נקבל בברכה. אבל אם אתה שואל אותי, זה מה שאני הייתי עושה. עכשיו אני מאוד הערכתי את הבן אדם, נסעתי לחצרים. והייתי טייס משנה, פיון חסר חשיבות, אין שום משקל, לא משפיע בכלום. משימה ראשונה, אני מדפדף כדי להגיע כן, משימה ראשונה, עם עמוס שני שאתה ראיינת, טסנו לחלץ פצוע של חיל הים, מאיזה נחתת, צפונית לאל-עריש באמצע חושך, באמצע הים, זו הייתה פגיחה ראשונה, אחר כך לוחמה אלקטרונית, לא מעט שעות, אחר כך באזור הצפון מאוד מעניין, כל מיני טיסות לחפש טייסים שנעלמו ולמטוסים שהתרסקו, ובאחד המקומות אני זוכר, הקברניט היה נגב, נגב זה בחור שהתאסלם לימים, משהו שם, משהו גדול להסתובב שם, אבל הוא אז היה איש מאוד נחמד, ואני זוכר ששלחו אותנו לאיזשהו סקאיוק שמצאו את השברים שלו, והטייס היה הבן של בכיר במשטרה, ואחר כך מפכ"ל אבא, במבי עופר, ניצב עופר. ואני זוכר שהיינו צריכים לנסות להבין מה קרה שם, ואנחנו נוחתים על יד השברים של המטוס. לי היה הרבה ידע, כי הייתי קצין בטיחות של תל נוף, אז יכולתי להבין מהציוד הצלה, מהכיסא וכל הדברים האלה, לעשות להבין, כן נטש, לא נטש, אני לא זוכר את הפרטים היום, אבל עוד אנחנו שם מתחילים להוריד לנו ארטילריה, מישהו עלה עלינו, ולא קרה לנו כלום. אנחנו גמרנו את המשימה הזאת, והמראנו משם והסתלקנו. אני זוכר שהיינו גם באיזשהו שלב, היינו בלילה במחניים, וירו עלינו ארטילריה, היה לא נעים, אתה בכלל לא מוגן, אתה סתם פתוח בשטח. כל מיני פינויים וכל מיני סיורים וכל מיני תובלות, ובשלב מסוים חזרנו חזרה לחצרים, וגיחה מיוחדת, פינוי פצועים, סיורים, אחר כך ב-15 לחודש חזרנו, ל-15 לאוקטובר חזרנו לחצרים, ואז קיבלתי אפטר. קיבלתי פס, אישור יציאה מהבסיס, והלכתי הביתה לכמה ללילה, וחזרתי ב-16 בערב, וב-17 צובטתי עם מקס, זיכרונו לברכה, ללמד א', לוחמה אלקטרונית, שאף אחד לא אוהב לעשות את זה, והדיל היה שאנחנו נעשה כל הבוקר לוחמה אלקטרונית, ובצהריים
נקבל מטוס אחר, ונמסור את המטוס שלנו לצוות אחר, ונעשה דברים אחרים. אני רוצה רגע, למי שלא מחיל האוויר, מה זה למד א', לא מה זה למד א' עצמו, אלא מה התפקיד שלכם בלמד א'? למד א' זה לוחמה אלקטרונית, בתוך מטוס, אני מדבר עכשיו רק על בל 205, היו עוד גם בפרלון וגם ביסור, ביסורים לדעתי במלחמה עשו את זה מעט מאוד. בתוך המסוק מרכיבים ציוד אלקטרוני, כולל מין שופרות כאלה שזה המשדר, ויושבים שם בחורים שהם מפעילים את הציוד, בדרך כלל זה היה מפקד קצין, טכנאי ומפעיל, אני חושב שהיה צוות של 3, אם אני טועה אז אולי היה עוד מישהו, אבל אני כנראה לא טועה, כי המטוס לא יכול לסחוב כל כך הרבה. והדבר הזה, יש בו ציוד שבכוחו לשבש את הרדאר של סוללות הטילים, או רדאר של יחידת בקרה האזורית שלהם, בעצם זה מרכיב מתוך מערכת טילי קרקע האוויר, שבעצם מקטין את היכולת של האויב להפיל מטוסים שלנו. לא משבית לגמרי, אבל מקטין בצורה משמעותית. ומה שעושים זה ארמדה של כמה מסוקים, תשים בטור במרווחים ביניהם, כאשר עושים מין אליפסה כזאת, שבצד אחד של האליפסה הארוכה, אתה עם השופרות האלה לכיוון האויב, לכיוון המטרה, אתה משדר ומשבש, כשאתה בקטע הזה, אתה טס בגובה בין 7,000 ל10,000 או 8,000 רגל, משדר ומשבש, וטס יחסית לאט, רק צריך לשמור על הנתיב, על הגובה, או על הכיוון, כדי שהשידור יהיה למקום הנכון. וכשאתה גומר את החלק הזה, אתה עושה פנייה, ונוסע חזרה כדי לעבור עוד פעם לשדר, ובקטע הזה אתה לא משדר שום דבר, ולא אוהבים את זה, זה מאוד משעמם, אתה אמור להיות מחוץ לטווח טילים, אמור להיות, אני יודע שזה לא נכון, זאת אומרת, התכנון הוא שאתה לא תהיה בטווח הטילים, אני יודע לפחות במקרה אחד, שהמצרים שמו מערבים שהמודיעין לא ידע עליהם, ולכן מטוסים כן היו בטווח הטילים. באחד מהם אני הייתי, כשהפילו את הסטרטוקרוזר, הייתי באוויר, אז הייתי בסופר פרלון, לא סיפרתי על הגיחה הזאת, עשינו לוחמה אלקטרונית עם סופר פרלון, וראינו את הסטרטוקרוזר חוטף, וראינו אותו מסתחרר לרצפה, ראינו את זה בעין. ועוד אנחנו שמה, אנחנו רואים טיל חולף מתחתנו. אני וגידי שמואל שגר בנירית, הוא היה טייס משנה שלי, טיל עבר מתחתנו, פשוט מאוד. היה לו בעיה בראש, הוא לא התפוצץ, זה הכל, זה כל הסיפור. רשמנו את הנקודה, רשמנו את הכיוון, גובה הכל, ואז מצאו את הטיל הזה, היה לו תקלה באלקטרוניקה שלו, מצאו אותו שלהם. דודו מגל, שאתה ראיינת את הבחור שנשפך מהמטוס שלו, אני לא יודע מה היה שם, אבל לפי הסיפורים של הבחור, זה היה פיצוץ. פיצוץ זאת אומרת שמשהו פגע בהם. והיו שמועות כאילו שאולי הוק פגע בהם. אם היה הוק פוגע בהם, אז היה תיעוד של זה, והיו יודעים מזה, והיו עולים זה בתחקרים, אני לא מאמין. כנראה שכמו שאנחנו ראינו טיל שלא פגע בנו, זה היה טיל שפגע בהם, כנראה, אני לא יודע, זה לא משהו מוסמך. בכל אופן, זה לוחמה אלקטרונית, חוזר לגיחה ההיא. הייתה גיחה, זה התחיל גם, אמרנו בחושך בכלל מחצרים, מתוך כוונה להיות שם בבוקר, מוכנים לזמן של התקיפה, אנחנו קשורים לתקיפה של מטוסי קרב, אתה צריך להיות באוויר ולהתחיל את החסימה לפני שהמטוסים נחשפים, והיה מזג אוויר
כזה שלא, כשהתחיל האור לא ראית את הקרקע, הקרקע הייתה מכוסה באובך, עננים, לא, ערפל, עננים קטנים, לא רואים את הרצפה. עשינו הנמכה בעזרת רדיו קומפס לכיוון הבסיס, אבל לא הצלחנו לנחות, כי ירדנו ולא ראינו את המסלול, היינו צריכים להסתלק, לא ראינו את הקרקע. ביקשתי ממקס שייתן לי לעשות את הגישה, הוא הסכים. היה לי הרבה ניסיון במכשירים, 114 זה מטוס שטס עם הרבה טיסת מכשירים, והצלחתי לנחות. מקס הקריא גובה אלקטרוני, ואני עם העיניים רק בתוך התא. הקברניט של המטוס שהיה מספר 2 שלנו, רצה לתת לי מכות, הוא כנראה התקשה לעשות את הנחיתה, ומאוד הרגיז אותי, והוא צעק, למה בכלל נחתנו? היינו צריכים לחזור לחצרים בגלל מזג אוויר. לא משנה, הוא הלך לעולמו כבר האיש. אמרנו, עשינו לחמה אלקטרונית עד הצהריים, בצהריים קיבלנו מטוס אחר, פינו נפגעים, נשארנו מטוס אחר, אבל הצוות נשאר, צוות סביר נשאר, אבי שינד, המכונאי מוטס, איש מילואים מפתח תקווה, מקס ואני, פינוי נפגעים, עשינו גיחת פינוי אחד מאזור הג'ידי, חזרנו, הורדנו את הפצועים בבית חולים שדה ברפידים, חזרנו לתחתית התור, זה עבד ככה, היה שם מין אוהל כזה, או כמה אוהלים, שזה היה המבצעים, שזה שירת את כל טייסות המסוקים שעבדו שם ברפידים, אתה מגיע, אתה נוחת, אתה נכנס אחרון בתור, ולאט לאט אתה מטפס בתור, עד שמגיע תורך לצאת, וכשאתה נח, אז אתה לא טס, אתה יכול לתפוס מנוחה, לתפוס אוויר. הרופא חובש, זה לא כמו היום, שהם חלק מהצוות, הם היו השייכים למרפאה כאילו, והם מגיעים לטיסה עד הוק. בכל טיסה יש לך צוות רפואי אחר, ואתה לא רואה אותם בכלל, כי כולם רצים למטוס, אתה עסוק בהתנאה והמראה וטיסה וזה, והם מאחורה, שום, אין קשר, אני לא ידעתי מי הם, לא ידעתי כלום, שום קשר איתם, והמראנו, והיה כבר חושך, אני עכשיו מגיע לגיחה הצבעונית, אתה חיפשת צבע, עכשיו יש לך צבע, המראנו, עכשיו זה לילה חשוך, אין לך אמצעי ניווט, זה לא כמו היום שיש דופלר, GPS, כלום, אין שום מערכת ניווט, מנווטים בזה שאתה רואה את המפה, רואה את השטח, יש לך מצפן, יש לך שעון, יש לך מד גובה, זהו, מסתדרים עם זה. עכשיו באותו ערב לא היה שטח, כי היה לילה חשוך, יש גם הפעלה, אז לא רואים כלום, אתה לא רואה כבישים, לא רואה שום דבר. ואתה טס על הבא אללה. זה בסדר דרך אגב, זה עובד בסדר, כי מה קורה? יש לך מכוון שמראה לך עם מחט, מאין משדרים אליך כוחות הקרקע. יש לך מכשיר קשר, יש לך מקבל תדר של היחידה שאליה אתה צריך להגיע לחבור, תדר ועוד קריאה, אתה קורא להם בקשר כשאתה מתקרב לאזור, כשהם עונים לך אתה רואה את המחט מצביע עליהם, אז אם אתה לא בדיוק בכיוון, אתה רואה שזה כמה מעלות, אתה מתקן, ואתה טס, ואתה מתקרב, וברגע שהמחט מתהפכת, אתה מבין שעברת מעל הראש שלהם, אז פשוט מסתדרים. עכשיו, אם אתה בר מזל, כמו שאנחנו היינו, אז מתחילים דברים לא להסתדר, ואז זה בא בשלישיות, כמו שאתה יודע. יחידת הבקרה, 503 שישבה בג'בל מארה, נדמה לי קראו לזה, נפגעה מקלט, אז לא היה לה מקם, והיא לא ראתה אותנו.
אז לא יכלה לכוון אותנו. חושך בחוץ, אז לא רואה את השטח. בלילה קיבו את המסועות רדיו כדי שמטוסי אויב לא יוכלו להגיע לבסיס ולכל מקומות אחרים. בקיצור, אתה נשארת רק עם השעון, עם המפה ועם השטח שאין לך, וזהו. ולמזלנו הטוב, כשקראנו לקוח בקשר, אף אחד לא עונה. פעם, פעמיים, שלוש לא עונים, ואז התקשרנו בקשר, ואני תפעלתי את הקשר, התקשרתי לחפ"ק, ישב שם נחמיה דגן, הוא הכיר אותי ואני הכרתי אותו, הוא בטח זיהה את הקול שלי בלי בעיה, כי נטסנו באותו, הוא היה מפקד גף יסור ב-114, הוא הכיר אותי טוב, אמרתי לו, תשמע, אני לא עונים, אז כנראה שאו עוד קריאה או התדר לא בסדר, נמצא לי משהו. ואז אני על המפה רואה שאנחנו מתקרבים לנקודה, אף אחד לא יודע איפה קו כוחותינו, סליחה, אנחנו לא יודעים איפה קו כוחותינו, אני עושה פה הפסקה, אני אגיד, במודיעין, חיל אוויר, מודיעין הירוק, כולם, זה היה עשרות אלפי תקנים. ברגיעה, בטייסת, יש חדר מודיעין, מפות 1 ל-100,000 של כל האזור, כל הבסיסים. ידענו בעל פה, אני לפחות זוכר, ידעתי בעל פה את כל בסיסי האויב, איזה מטוסים, איזה טייסות יש בכל בסיס, איפה כל המקמים, איפה עמדות נ"מ, כמו עכבר הייתי, עם עדכוני מודיעין הייתי בא להסתכל איפה זזו, במלחמה לא היה לנו כלום, ברפידים לא היה לנו כלום, כל המודיעין הגדול והנורא לא שווה כלום, כל העשרות אלפי תקנים האלה לא שווה כלום, לא ידענו איפה קו כוחותינו, כלום, לא איפה טקה, לא איפה נ"מ, שום דבר. אוקיי, אז מה עושים? אתה מתקרב ואתה אומר, שמע, אני לא יודע שום דבר, אז עושים 360 עד שדגן יערבב לנו את הנתונים, ויביא משהו טוב יותר. אנחנו מסתובבים, ופתאום מתחילים לראות עלינו. נ"מ, נקל, ויש טיקטקים, זאת אומרת, יש פגיעות. ואז חשבנו אולי לכבות אורות, אמרנו, מה פתאום כוחותינו, ברגע שאני מכבה אורות, אז בכלל ברור שאני אהיה אויב. אז הודעתי לדגן שאנחנו יורים עלינו, ושאנחנו לוקחים מזרחה. עכשיו, אני עושה הפסקה, אנחנו חושבים שאנחנו כל הזמן באזור של המטרה, ואנחנו הולכים מזרחה. מה שקרה בפועל, וזה כמובן למדתי רק כשתחקרתי את האירוע, משטר הרוחות ברפידים ומשטר הרוחות מהג'ידי ומערבה זה לא אותו דבר. יש השפעה של האזור, של ההרים, של התכסית. באזור איפה שאנחנו הסתובבנו וחשבנו שאנחנו עושים 360, הרוח לקחה אותנו הרבה יותר דרומה והרבה יותר מערב ממה שאנחנו הבנו. משהו באזור 20 קשר מהירות קרקעית. זאת אומרת שאנחנו נסחפנו תוך כדי ה-360 הזה, קודם כל הגענו לנקודה, אז לא היינו בנקודה, היינו כבר אחרי הנקודה. כי נסחפנו יותר מה שהבנו מהנתונים. כשאתה מתכנן טיסה, אתה שומע מה הרוח, מה הכיוון שלה ומה העוצמה, אתה מסרטט קו ממך אל המטרה, ואז אתה עושה תיקון בכיוון בהתאם לרוח כדי לשמור על הקו הזה, כדי לא לסטות ממנו, וגם את הדקות שאתה מסמן על המסלול, אתה עושה לפי רוח האף או רוח הגב. אוקיי? קיצור, אם הכל עובד והרוח היא בדיוק כמו שאתה תכננת, אתה תגיע די באזור הנקודה. וזה עובד ברוב המקרים. טוב. במקרה שלנו רוח השתנתה תוך כדי, ונסחפנו הרבה יותר דרום, הרבה יותר מערבה, ואז עשינו 360, אז בכלל נסענו, תוך כדי 360 נסענו לכיוון כברית, והתחילו לראות אלינו, אנחנו כנראה היינו באזור כברית. וכשהתחלנו לברוח מזרחה, אז באמת ברחנו מזרחה עם קצת רכיב דרום, לא משנה. ופתאום, והורדנו בגובה כדי להקשות עליהם,
כמה אתה יכול לרדת לגובה, עד שיש גובה דיונות, ירדנו ל-300 רגל, בלילה חשוך זה ממש מפחיד, שאתה לא יודע אם אתה תפגוש איזה דיונה ותתרסק עליה, ואז פתאום פיצוץ נוראי, הבהק כזה, כתום, צהוב, לא יודע איך להגיד את זה, מקס אומר ג'יזוס קרייסט ונופל על החגורות קדימה, אני מרגיש שנפצעתי, אבל אני מרגיש שאני בסדר גמור, ואני נוגע בו, הוא לא מגיב, הבנתי שאני עכשיו במפקד, לקחתי את הגאים, הגאים לא זזים. הגאים קשים, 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 מטוס רועד רעידות נוראיות, מאבד גובה, וכל זה בגובה יחסית נמוך. אני רואה שאני מלא דם, אבל לא מרגיש שום בעיה, רק אני מרגיש שאני צריך לנקות את העיניים כל הזמן, כי אני לא רואה, הדם נשפך דם מלמעלה. זה פציעה, היום אני יודע, זה פציעה שטחית של גלי דם באזור הזה, וזה מדמם, זה, כולם יודעים את זה, זה לא צריך להיות פציעה חמורה, אבל קשה לראות, ואני מנסה להשתלט על המטוס, ואני מזהה שיש טיפה, אני מצליח טיפה להשביע, טיפה. ואז הוא הרי מנמיך מעצמו, הצלחתי לשמור אותו ישר, מאוזן, והתחלתי לנסות להאט אותו כדי לפגוע בקרקע במהירות הכי אידיאלית שאפשר. בשלב מסוים פחדתי שאני כבר ממש קרוב לרצפה, אז הדלקתי את אורות הנחיתה כדי לראות איפה אני הולך. המהירות קטנה יחסית, הקצב ההנמכה הצלחתי לשלוט בו קצת, הכל בכוח, באמת בכוח נוראי, אני פחדתי שאני אשבור את ההגאים, עד כדי כך זה היה קשה. וזהו, וראיתי את הקרקע, ראיתי משטח די שטוח מולי, אמרתי זהו, פה אני נוחת בריצה, וכל הזמן יורים, ואז אני נוגע בריצה, והמטוס נעצר בלי להתהפך. בשלב הזה ירי פראי מסביב, רעש המולה, הרימו, כבר לפני הנחיתה ממש הרימו פגזי תאורה, ואני עד ברגע הזה עוד חושב שאני באזור כוחותינו. אחרי שאנחנו נעצרים ויש שקט וממשיכים לראות עלינו, אני שומע צעקות בערבית. אז אנחנו נוחתים, וברגע שאנחנו נוחתים יש, אמרתי, אש חזקה מאוד, ירי חזק מאוד, אני שומע כבר צעקות בערבית, אז הבנתי שאנחנו לא באזור כוחותינו, ואני מסתכל עוד פעם על מקס, מקס מת, הוא לא מגיב, ואז אני פותח את הדלת, כי אתה מוצא את עצמך בעצם מורם, אתה בגובה 2 מטר, מטרה נהדרת. אז רציתי לברוח מהקוקפיט, לרדת למטה, והמחשבה שלי הייתה, אני יורד מהמסוק, אני זוחל, יוצא להם מהכוונת, מתחיל לרוץ ונעלם. אני בתקופה הזאת הייתי בכושר נהדר, הייתי יכול לרוץ מחצרים לבאר שבע וחזרה בלי הפסקה, ואני ארוץ פה. אני יורד ואז אני מוצא את אבי לידי, אבי גם כן ירד מהמטוס, המכונאי מוטס, הוא בא מהדלת הצדדית. עכשיו זה רעש המולה מסביב, זה פשוט אש תופת עלינו, אתה לא מדבר על שום דבר, ואמרתי לאבי בוא נברח, הוא אומר לי אני אחריך, ואז אני מתחיל לזחול, ואז הוא צועק לי תעיף את הקסדה, אתה בולט בשטח, אז זרקתי את הקסדה, קסדה לבנה הייתה, וזוחל עוד טיפה, ואז אבי צועק, נפגעתי, אמרתי לו גם אני בוא נמשיך, אני חטפתי ברגל, המשכתי לזחול עוד קצת,
עד שאני ראיתי שאני מאבד את ההכרה, מתעלף, והרגשתי שבעצם אני עובד רק עם המרפקים, כי הרגליים משותקות. מהמסוק עצמו יצאת שלם לגמרי, לא נפגעת בכלל. לא, בתוכן מטוס היה לי רסיסים בכל כן, אבל לא פציעה נכון, לא פציעה מנטרלת. ברגל נפגעת מאש נקל על הקרקע. ב-RPG כנראה. וכנראה מה שאני קיבלתי ברגל, קיבל אבי בראש. הוא היה מאחוריי, זוחל אחריי. אז אני נהיה שקט, אבי כבר לא מגיב. ואז אני מבין שאני לא זז, אני לא יכול להיות זוחל רק עם המרפקים, ואני כבר לא בהכרה. אמרתי, זהו, תרים ידיים. ואז כמו במבצע סיני, שראית את המצרים ושוכבים, מרים ידיים משכיבה, זה מה שעשיתי. ברגע שהרמתי את הידיים, קט, שקט. הפסיקו את הירי לחלוטין. הספקתי לקבור את הרינה, שלא עבדה, קראתי ברינה דרך אגב. לא ענו, לדעתי הרינה הייתה תקולה. רינה זה מכשיר איתור טייסים. קברתי אותה, והגיעו אליי לוחמים. לקחו אותי, הפכו אותי, והם לא הפשיטו אותי פיזית, הפשיטו אותי מכל הרכוש. לקחו לי את השעון, את הדרגות, את הדוג טאג, את הלוחית זיהוי שלי, לקחו לי את הפיגיון, לקחו לי את האקדח כנראה. בזזו אותך. בזזו אותי מיד. ואז אחרי כמה שניות הגיע קצין, סודני גבוה, טוב אני גם שכבתי על הרצפה, זה הכל גבוה, הוא היה יותר גבוה מהם, רגוע, שקט, הם מיד, אתה ראית, הם מפחדים ממנו פחד מוות, דיסטנס, כולם ילדים טובים, אף אחד לא מסר לו שום דבר מהביזה. היה לי דוד בבאר שבע, הוא התחתן בדודה של אבא שלי, אליהו נאווי, ואצלו בבית שמעתי ערבית, פה שמעתי ערבית שם, לא הרבה, קצת סיפורים, קצת בדיחות, אז ידעתי כמה מילים, זה מאוד עזר לי, הבנתי פה ושם מה הם אומרים, והוא אמר לחיילים להביא לי אלונקה, נחל, והביאו לי אלונקה, המישו אותי לאלונקה, לקחו אותי לאיזה אוהל סיירים, היה שם שהוא זקן, מה זה זקן? שהוא מעל גיל 30, נחמד, שקט, רגוע, חיבר לי אינפוזיה שזה הפתיע אותי, חיטט, התחיל לעצור דימומים, אני הייתי כבר חצי מעולף כזה, מתעורר, ישן, עשה לי חסימות טורקים, סגר לי, קשר דברים, נתן לי תה, ננה, מתוק, באמת מחיי נפשות, ושם אותי על זיל, על ג'יפ רוסי כזה, איך ג'יפ, אני יודע, לפי האורך שלו, רגליים שלי היו בחוץ, אני שוכב, והרגליים לגמרי באוויר, כמעט כל כך קצר, ונסו עם זה, ואני לא, רוב הזמן הייתי לא בהכרה, ונסיעה, אחר כך אני מתעורר, אני מוצא את עצמי בתוך איזה טנדר מאחורה, עם מישהו עוד זקן אחד מעל גיל 30, עם קלצ'ניקוב שומר עליי, ואני רואה לאורך הדרך, אני רואה חוטי חשמל או טלפון, שזה כביש ראשי יחסית, שמעתי שעוברים את התעלה, וכן שמעתי שקשוקים של משהו, הבנתי שאנחנו חוצים את התעלה. בשלב מסוים אני מתעורר עם כיסוי עיניים כבר. רגע, רענן, לפני שאתה ממשיך, מעניינתי לשמוע מתי אתה מפנים שבעצם נפלת בשבי וכל סיפור שבי לפניך. מיד באותו רגע אתה כבר מבין שמתחיל פרק חדש בחיים שלך. כן, ברגע שהאלה תפסו אותי, הבנתי שאני בידיים של אויב. כשהגיע קצין, הבנתי, זהו, אני בידיים של אויב. דרך אגב, אחד החיילים, בטעות פלט כדור, נפל את עצמו כדור פה ונפל על ידי. הם לא טיפלו בו.
לא עשו לו החייאה, כלום. הסתכלו, ראו, המשיכו את העניינים שלהם, וזה מאוד הלחיץ אותי. וזה מה, הם ככה מטפלים בחבר שלהם, טיפלו בי דווקא מצוין. הצילו את החיים. אתה שווה, אתה טייס שווה. הצילו את החיים שלי. שם עצירת הדימום הצילה את החיים שלי, זה ברור לחלוטין. ארזו אותי ושלחו אותי. באמצע, באיזשהו שלב, אחרי חציית התעלה נדמה לי, שמו אותי על איזה משטח בטון, וניסו לחקור אותי ואני נקדמתי להם, אז הם התייאשו והניסו אותי חזרה. אחר כך מצאתי את עצמי עם עיניים מכוסות, והיה לילה בחוץ, וכן יכולתי להבין, ואז שמעתי שמגיעים לאיזה שער, שמעתי את השער נפתח, הבנתי שהגעתי לאיזשהו מקום, ומצאתי את עצמי, הורידו לי לכיסוי עיניים שאני בתוך חדר ניתוח. חדר ניתוח שלא נדע מצאות, זה סך הכל איזה חדר, פתוח לחלוטין, שני חיילים עם מגבות רטובות מרביצים ליתושים, ככה זה הסטריליזציה. חדר ניתוח כזה, אני יודע היום שזה היה בתוך הבסיע, אבל אז עוד לא הבנתי שאני כבר בתוך כלא. חטפתי שם קצת מכות מהחיילים, שאף אחד לא הסתכל, ואז הגיעו, שמו לי פוזיה וירדימו אותי. מצאתי את עצמי אחרי כן בחדר, בגודל של 2 מיטות, זאת אומרת המיטה שלי, ועוד שטח פנוי בגודל של המיטה, זה גודל החדר, דלת מתכת עם חרה חצתה, חלון מאוד מאוד גבוה עם סורג, אז אתה יודע מתי אור, מתי יום, מתי לילה, מזרון של פעם כזה, של קש, אין סדינים, בהתחלה גם אין סניחה, ואני בתחתונים מגופייה, מלאים דם ובוץ, ראש מלא דם ודם קרוש וחול וזה. בשלב הזה אני מבין שאני נמצא בכלא. והחלטתי שחשוב לשמור על אוריינטציה. אז החלטתי שאני לא נרדמתי ליותר מ-24 שעות, ואז החלטתי מה התאריך, והתחלתי לספור, ולא טעיתי. כשהשתחררתי, היה לי ספירה נכונה גם של התאריך הלועזי, גם של התאריך העברי, ידעתי בדיוק, התמצאתי בזמן. סדרת השבי הכינה אותך למשהו כזה? חשבת על סדרת השבי? כן. בימים הראשונים? כן. אתה יכול להגיד כמה מילים על זה? קודם כל, לא הופתעתי מכלום, כי על הכל ידעתי מראש שזה ככה יכול להיות, שזה טוב מאוד. דבר שני, הבנתי שאסור להאמין לשום דבר, שגם שאומרים לי דברים טובים, זה יכול להיות תרגיל בשביל להתעלל בי נפשית ולשבור אותי. ידעתי שאני צריך לנסות לא להזכיר כלום דבר משמעותי, והטקטיקה שאני גיבשתי הייתה לספר להם המון סיפורים, כדי שהם ירגישו שאני משתף פעולה, אבל להיזהר עד איפה אני הולך. ולא להגיד דברים שאני חושב שהם יכולים להיות מסוכנים. מציאות מאוד מלחיצה, כי אתה משקר כל הזמן בעצם. אני מעלים את הקטע שלי בתל נוף. בתל נוף התעסקתי בדברים שזה פותח עוד מעגלים שלא רציתי לפתוח אותם. ואתה משקר כל הזמן. צריך לזכור את השקרים. זהו, ואני לא רגיל לשקר, זה קשה,
זה מלחיץ, ואתה מפחד שיבואו יכניס לך מכות רצח או יהרגו אותך כי שיקרת, ואז אתה מסדר לעצמך הרבה לילות שאתה לא ישן. ולפעמים נרדם, אבל אתה מתעורר מיד. הרגשת שהם יודעים עליך, או יודעים עלינו יותר ממה שאתה רוצה לספר? מהשאלות שלהם. כן. קודם כל, כן, היה להם מידע. הם ניסו לנצל אותו גם, אבל למזלי הם היו לא מאורגנים. זאת אומרת, הם לא היו ערוכים לטפל בכמות כזאת של אנשים וכמות כזאת של אינפורמציה, ולקח לי כמה ימים, לא יומיים 3, שבוע, שבועיים, בערך אחרי 3 שבועות אולי, התחלתי להירגע, כי התחלתי להבין שהם פשוט לא עושים הצלבות. כי יש אנשים ששוכבים על ידי ושהם יודעים שהייתי בתל נוף, ולא חקרו אותם, וכו' וכו'. ואתה מתחיל להבין שהם לא עושים שיעורי בית, אין מי שעושה את היתוך של המידע. אחד הדברים המלחיצים, למשל, יום אחד באים ואומרים לי, אתה מכיר את גרנות? אמרתי להם, איזה גרנות? אמרו לי, מירון גרנות, מהקורס שלך. הם יודעים. אני גם יודע היום מאיפה הם ידעו את זה, וזה לא משנה. וזה מלחיץ מאוד. במירון גרנות הייתי בטייסת, ב-14. הקטע שאני רציתי להסתיר. אז פחד מוות. שוב, זה כבר היה מאוחר יחסית. הפחד מוות זה ממה הם יעשו כשהם תופסים אותך בשקר? כן. כלומר, לא חשבת על סודות גדולים שאתה עלול לחשוף, כי אולי גם לא היו לך כאלה סודות גדולים. אני חושב שבתקופה, בעתיד, בהמשך הדרך שלי, היה לי סיווג סמך מהם. בתקופה הזאת לא. בתקופה הזאת אני לא הייתי, הסוד הכי גדול שלי יכול להיות שהייתי בחדר מבצעים מיוחדים בטייסת, כי התכוננתי למבצע מסוים, ממודר, שהחברים שלי לא ידעו. עד היום גם לא יודעים איפה הייתי, כי ככה זה עובד. זאת אומרת, אתה עושה מבצע מיוחד בטייסת, אז אתה יודע, והמפקד שלך יודע, והצוות יודע, והאחרים לא יודעים כלום. אז לא היה לי סודות גדולים, אבל אני הכרתי למשל, כיוון שהייתי בתל נוף, קודם כל אני סקרן ועם זיכרון טוב. דבר שני, הייתי קצין בטיחות, הייתי ברדקיסט, אז הפכו אותי לקצין בטיחות של תל נוף בזמנו, לפני שעזבתי את תל נוף. אז הכרתי את כל טייסות הקרב, הכרתי את כל החימושים שלהם, את כל ציוד הצלה שלהם, את חלק מהחימושים המסווגים שלהם. לא רציתי שהמעגל הזה ייפתח, אז היה לי נוח להעלים את התקופה הזאת. אז אם מדובר להיות בחצרים, גם אם הייתי מדבר חופשי על מה שאני רוצה, זה לא עושה למדינה שום נזק. אבל אתה יודע, איפה יש נ"מ וזה, בבסיס, אתה לא רוצה לשתף. בקיצור, זה פחד גדול מאוד. לימים מסתבר שמירון נהרג, מצאו את הגופה שלו, עשו אחד ועוד אחד, ובאו לשאול את השאלות, אבל זה רמת התחכום המרבית שהם הגיעו אליה. התנאים הם תנאים מאוד קשים. קודם כל, פיזית אתה לא כך יודע מה קורה איתך, אני מבין שאני בבעיה, אבל אני לא מבין כמה זה מסוכן. אתה לא יודע מה ילד יום, אתה לא יודע אם לא ירגו אותך תוך פתאום בטעות או בכוונה. חקירות אלימות עברתי, אבל מעט יחסית, רוב החקירות לא היו אלימות. במילים אחרות, עינויים לא היו. אמרתי חלק. כמעט ולא. היה מעט יחסית. חקירות אלימות עברתי, אבל היו מעטות. אני לא יודע למה, אולי בגלל שאני טייס מסוקים, אולי בגלל שאני הייתי פצוע, ובשביל להביא אותי לחקירות היותר אלימות, היו צריך לשנע אותי. ואולי זה לא, אולי לא מספיק כוח אדם לזה, אני לחקר חקירות הגעתי
בין פעם לפעמיים. יותר חקירות היו בחדר שלי חטפתי מכות, אבל לא מהלך חקירה, אלא סתם תחביב של מישהו. אוכל דל מאוד. אני יצאתי לשבי 75 קילו, וחזרתי מהשבי אחרי 36 יום ב-55 קילו. יצאתי 20 קילו ב-36 יום. חזרתי ממש עור ועצמות. אתה צריך לעשות את הצרכים שלך, אתה צריך לבקש. אתה יכול לבקש הרבה זמן לפעמים. אין לך מושג מה קורה בעולם. מתי נפגשת לראשונה עם שבויים אחרים, אם זה טייסים או שריונרים? נחלק את זה ככה. בחדר לידי ישב טייס, היה טייס נורדים, ואחר כך עבר לסקייוקים ל-102, קראו לו ריינברג פדרו, הוא הלך לו לעמוק לו, מבוגר ממני, ואני יכולתי לשמוע מה קורה בחדר שלו, אם הייתי מצמיד את האוזן להכיר, אז הקשבתי לחלק כשלא חקרו אותי והייתי לבד בחדר, והיו שעות כאלה, אז הקשבתי למה שקורה בחדר שלו, אז זה מגע ראשון. מדי פעם בלילות הייתי מדבר עם הבחור שהיה בחדר בצד השני של המסדרון, אמנון גרדי, שעדיין חי, גם כן מ-102, הייתי מדבר איתו, עד שבו הוא הכניס לנו מכות שאנחנו מדברים, לא רוצה שנדבר. יום אחד ראיתי, לא דיברתי, עם דודו זית, כי הדלת שלי הייתה פתוחה והובילו אותו במסדרון, ושוב, זה עד היום של חתימת הסכם הפסקת האש. והיה לי עוד ממשק אנושי אחד עם רופא בשם דני מן, שירד מהארץ, הוא פלסטיקאי, עד כמה שאני יודע, בבוקה רטון, פלורידה. קראו לו לחדר, כי אני ביקשתי לראות רופא, והוא בא ודיבר איתי כמה מילים. אז אלה המגעים שהיו לי עד הפסקת האש. ביום הפסקת האש, חתמו את הסכם 6 הסעיפים, באו לחדר, לקחו אותי, הבנתי שלוקחים אותי משם לצמיתות, כי נתנו לי לקחת כל הדברים שלי איתי, הדברים שלי. היה לי עפרונות ודברים שהחבאתי בתוך הגבס, ניירות, דברים כאלה. לקחו אותי לחדר אחר, חדר גדול, שהיו בו הרבה אנשים ישראלים. בכניסה זיהיתי את גורי פלטר, שמיד עשה לי עם העיניים סימנים שאני לא מכיר אותו, ועשיתי לו ככה, וזה נגמר העניין, לא דיברתי איתו, ושמו אותי על מיטה. דרך אגב, לא אמרתי את זה, אבל אני נפלתי בשבי ב-17 לחודש, 17 לנובמבר, וההסכם הפסקת האש היה באזור 22-24. לא, הייתה הפסקת אש ראשונה, ואחרי זה שנייה. לא, אני מדבר איתך כבר על נובמבר, אחר כך הפסקת האש הייתה אני חזרתי ב-22 לנובמבר, אז 15 לנובמבר הייתה הפסקת האש האחרונה, הסופית. הסכם 6 הסעיפים, לא משנה. אז כל התקופה הזאת לא ראיתי אף אחד, אף ישראל, חוץ ממה שתיארתי, שזה גם מוסיף לך קצת לבעיה, כן? אתה לבד לגמרי, אתה לא, אין לך עם מי לחלוק שום דבר. בחדר הזה לא דיברתי עם אף אחד. הייתי בחדר הזה, באו, אמרו לנו שמחזירים אותנו וכל מיני סיפורי זה, והתחילו לבוא, לגלח אותנו, לספר אותנו, ואז פתאום פאוזה, מביאים את קובי חיון,
שהיה נראה נורא, הוא היה תקעו לו קלשון בחירות, הוא היה נראה ממש לא טוב, אמרו לי, הוא פצוע יותר ממך, הוא חוזר לפניך, החזיר אותי חזרה לא לחדר שלי, לחדר דומה, אבל בקומת הקרקע, וכמובן כבר היה התרוקנות, כי כבר יש כאלה הרבה אנשים שחוזרים, מטוס חוזר, אז זה כבר איזה 20 ומשהו, 30 איש. בחדר החדש כבר היה הכל אחרת. רגע, אני חייב ללכת אחורה, בשלב מסוים מהביקור של הצלב האדום, הביקור של הצלב האדום היה אחרי הפסקת האש, אני חושב. רק אחרי ההסכמים באוהל ב-101, תמורת שחרור הארמיה השלישית מהמצור. כן, עכשיו אני זוכר, מסי אבו עזר, זה היה שם בחדר הזה. החדר הזה כבר היה תנאים אחרים כבר. מה זה תנאים אחרים? אתה עדיין בשבי, אבל היה שיפור באוכל, שיפור ביחס, ואפס חקירות. הפסיקו את החקירות, אבל שוב אתה לבד, ואתה לא יודע מה. כל בוקר דופקים בדלתות ומוצאים אנשים הביתה, אתה מחכה שזה יהיה אתה. סרט, פשוט סרט. זה מתח, מה לעשות? זה מתח נפשי. כשהייתי בחדר הזה, הדלת הייתה פתוחה הרבה יותר מאשר בחדר הקודם, וראיתי את שפורר, גדעון שפר, מביאים אותו לשבי, והוא נפל בשבי בשלב יותר מאוחר, ראיתי אותו, מובילים אותו, הוא היה נראה נורא, אני הכרתי אותו, הוא היה 8 חודשים לפניי בקורס טייס, הצבעים של הפרצוף שלו אני לא אשכח עד היום, כל מיני צבעים, הוא היה פשוט נטש בגובה רב, לא יודע איך הוא שרד, גובה 6, גובה של עשרות אלפי מטרים, אז כל הפרצוף שלו היה בצבעים, צהוב ואדום ומדהים. מעניין אותי רגע לדעת משהו, אתה נפלת בשבי ב-17 לחודש, כמו שאתה אומר. הצליחה, או המהפך של המלחמה, 14, 15, 16. 16. כלומר, אתה יודע שיש כבר צליחה? לא. אתה לא יודע כלום. כלומר, אתה לא יודע, השתיימה המלחמה, לא השתלמה, אתה לא יודע שום דבר. אני יודע מה שמספרים לי. מי, השובים? כן. הם אומרים לך? כן. מה הם אומרים? שמשה דיין שבוי והוא בבניין על יד, שניצחו במלחמה, אבל לא האמנתי להם. לא האמנתי להם, אבל... למה לא האמנת? בגלל סדרת השבי? כן. אולי זה באמת. לא האמנתי. הבנתי שזה בהחלט יכול להיות לא נכון. החלטתי שאני לא מבסס על זה את הטול שלי. זהו. אבל זה יכול לקרות, היחידי, כן, הראשון שהאמנתי לו, זה היה הערב האחרון שהייתי בחדר למעלה, הגיע אלוף משנה, עקיד, מסרי, והתחיל חקירה, אבל הרגשתי שאפשר למשוך אותו לשיחה, והתחלנו ככה לדבר, הוא התחיל לשאול אותי איך מתייחסים אליי. אז אמרתי לו, בדרך כלל בסדר, אבל יש כאלה שלא בסדר, אומר לי, ואתה חושב שאתם מתייחסים לשבויים אחרת? אמרתי לו, אני חושב שכן, ברמה המנהלתית, הפיקודית, ואני בטוח שיש גם חריגים. הוא אומר לי, אמרתי לו, אני בטוח שיש חיילים שעושים דברים איומים ונוראים, כי ככה זה במלחמה. זה מצא חן בעיניו. אז הוא סיפר לי שהוא היה סגן במבצע סיני, ולקחו אותו בשבי, הוא היה בתוך בור מוקף בקונצרטינה,
ובא קצין וירה עם עוזי לתוך הבור. אני יודע מי זה היה, דרך אגב, בדקתי אחרי זה. כי האידיוט לימים סיפר את זה ברעיון עיתונאי, לא פחות ולא יותר, בירו, תת אלוף בירו, שגר בהרצליה. הוא התפאר בזה. כן? בכל אופן, הוא סיפר לי, הוא אומר לי, אתה מאמין לי? אמרתי לו, כן. אמרתי, למה אתה מאמין לי? אמרתי לו, כי בכל עם יש נבלות, גם אצלנו. וכשלא משגיחים עליהם, זה מה שקורה. ואז הוא נהיה חבר שלי, והתחיל לספר לי, שאתמול בלילה או היום היה הסכם 6 הסעיפים, הוא אומר לי, אני לא אמרתי לך שום דבר, אבל אתה תראה, כנראה שהלילה התחילו להחזיר אתכם לארץ, ייקחו אותך, ילבישו אותך וזה. ואז לא האמנתי, אבל אמרתי, זה נשמע אמין. ואז כשדפקו לי בדלת והתחיל התהליך, הבנתי שכנראה זה, אבל שום דבר, עד שלא ראיתי שאני בשדה התעופה ורואה אווירון מול העיניים, לא, רק כשראיתי את האווירון התחלתי באמת להאמין שאני חוזר. זה עזר לך, אני מבין, או יהיה לך חוסן נפשי, וניתקת את עצמך מכל השטויות שלהם. מבחינתך השטויות שלהם אולי. כן, אתה יודע, בן אדם יודע לשמור על עצמו כנראה בסופו של דבר. ההכנה לשבי עזרה, כנראה שתכונות מסוימות שלך עוזרות. אבל תשמע, יש דברים בשבי ששום בן אנוש לא עובר אותם בקלות. תרחיב קצת על מה שאתה אומר עכשיו. לא כל יום אני יושב עם מרואיין שהיה בשבי. שמע, בן אדם שהוא אדון לעצמו, אני לא מדבר על מפקד על אנשים אחרים, כן? אבל שהוא חי את החיים שלו, ופתאום מגיע לנקודה שבה הוא לא מנהל שום דבר, הוא לא קובע שום דבר, הוא לא יודע אם הוא יחיה דקה, הוא לא יודע אם הוא לא יחטוף מכות רצח, הוא לא יודע אם לא יחשמלו אותו ויעשו לו כל מיני דברים שאני ידעתי שהם יודעים לעשות. אתה רעב, אבל רעב. את הצרכים הכי בסיסיים שלך, אתה לא שולט, אתה לא יכול. שמע, זה לא צריך הרבה זמן בשביל שזה יעשה לך צלקות. אני לא מאמין שמישהו יצא מזה נקי. ולא חשוב כמה זמן הוא היה. לא מקנה באלה שהיו תקופות ארוכות. אבל זה לא טוב. הבן אדם לא בנוי לדברים האלה. בוא, הוא לא יצא מזה. צלקת לכל החיים. כן, אתה יכול אחר כך לעשות מה שאתה רוצה. אני יודע על עצמי בדיוק איפה התקלות שלי, אני יודע בדיוק איפה הפינות שלי, לא יעזור שום דבר. זה נשאר, ואתה אמנם מנהל לעשות חוזר לחיים נורמליים, ואתה עושה דברים טובים וזה, אבל יש מה שנשאר. משפיע עליך לתמיד. אוקיי, אז אנחנו נמצאים בשדה התעופה, משתכנע שאנחנו חוזרים, אנחנו כבר במצב משופע, כבר גילחו אותנו, גילחו גם את הראש דרך אגב, לא גילחו את הראש, גילחו את הראש היה שבוע קודם, אז הייתי מסופר קצר, פיג'מה חדשה, אני במצב שאני לא יודע לשבת. לא יודע לשבת, כמעט לא ישבתי, כמעט שכבתי כל הזמן. ואז בטיסה שמו אותנו עם אלונקות, אותי ואת אמנון נדמה לי. אני חושב שחזרתי עם אמנון, אני חושב שאני לא טועה. ומעלים אותנו עם אלונקה למטוס, מטוס שוויצרי, עם זנב שוויצרי.
צוות דיילות, היינו לא הרבה אנשים, אוכל בטיסה, זו הפעם הראשונה והאחרונה בחיים שלי שנהניתי מאוכל בטיסה, זה היה משהו צ'ופר לא נורמלי, אפס אינטראקציה עם אנשים אחרים, זה מדהים, אני חושב על זה, לא דיברתי במטוס עם אף אחד. מה הסיבה? הנפש. היית מכונס בעצמך, מה שנקרא. כן, עוד לא התרגלתי לזה שאפשר לדבר. זה לא, תשמע, זה שוק, זה לא צחוק. לא דיברתי עם אף אחד כל הטיסה, אף מילה. היו שם כאלה שכבר דיברו והתלוצצו, אני זוכר שאחד הסתובב ועשה הצגות וביקשו ממנו לעשות את התנועות, בחור נורא נחמד, דרך אגב, גר ברמת הגולן היום. הוא שיחק את המשוגע בשבי, וככה הוא יצא מחקירות, והחליטו שהוא מג'נון, לא התעסקו איתו. אז ביקשו ממנו לעשות את ההצגה שם, אז הסתכלתי ונהניתי, אבל לא דיברתי עם אף אחד שם. מדהים, לא חשבתי על זה אף פעם. הגענו, נחתנו. אתה היה לנו קה בגלל הפציעה ברגל, לא יכול לקפל את שתי הרגליים. שני רגליים מגובסות מלא, שבאחד מהם היה חור בשביל לטפל בפציעה. אחרי שהגבס התרקב, נהיה רקוב ומסריט, לא חשוב, לא. ובלמטה מקבלת פנים גדולה, עם רמקולים, מוזיקה ובלגן, ובשדה היו אמא שלי ואשתי דאז. אבא שלי, זיכרונו לברכה, היה בחוץ לארץ, בשבתון, הוא לא ידע כלום, אמא שלי לא סיפרה לו שאני בשבי. הייתי נהדר, בהתחלה הודיעו בבית שאני נהדר, אבא שלי לא היה בארץ, הוא היה בשבתון, ורק כשהוא חזר ארצה היא סיפרה לו, ואני לא זוכר אם הוא חזר, אני חושב שהוא חזר אחריי, לא בטוח. אמא שלי ואשתי, אח שלי, אחד האחים שלי היה בצבא, והאח השני אמר לי שהוא היה רחוק. לא היה במעגל הראשון. הורידו אותי, הכניסו לי לאמבולנס, לקחו אותי לביתן 17 בתל השומר, נתנו לי פרחים, זהו, והייתי מאושפז כמה שבועות שמה, קצת ניתוחים, למדתי לשבת, למדתי לנסוע על כיסא גלגלים, שחררו אותי, ומיד אחרי השחרור החלטנו לחזור לחצרים, לשיקון, לבוא, כי התחתנו ומגיע לנו בית בשיקון, החלטנו, זהו, בשלב הזה החלטתי שאני נשאר בצבא, הציעו ללכת ללמוד משפטים, החלטתי שאני לא הולך על כיסא גלגלים ללמוד, והתחלתי את השיקום שלי בסורוקה, עשיתי שם פיזיותרפיה, למדתי ללכת על קביים, ובמרץ 74 טסתי פעם ראשונה. אני רוצה להחזיר אותך טיפה אחורנית. עברת שלב של חקירות פה בארץ על ידי הצבא? כן. אתה יכול להגיד כמה מילים? בני זונות. אתה רוצה יותר מילים? איפה נחקרת? בתל השומר. הגיע בחור במדי חיל האוויר, והוא חקר אותי, נתתי לו את כל הפתקים שהכנתי בשבי, הוא לא החזיר לי אותם מהבן זונה, סרטוט של התא ועוד כל מיני דברים. כתבתי לי בהחזה, הייתי גונב ניירות וגונב יפרונות, והיה לי בתוך הגבל, זה שם הכבאתי את זה, שמרתי את זה, והבאתי את זה איתי ארצה. המטרה שלהם הייתה לבדוק שאנחנו לא
גויסנו או לא מסרנו מידע או משהו כזה, אני אז לא הבנתי את זה כל כך. התייחסתי אליו בשוויון נפש, אחר כך שמעתי שמועות על זיכרון יעקב, ואז כשהודיעו לי שאני משתחרר, הרמתי טלפון לחצירים, וביקשתי שישלחו לי לפני 5 בבוקר, ישלחו אמבולנס, לקחת אותי. לפני 5 בבוקר הגיע אמבולנס, העירו אותי, לקחו אותי, ביקשתי שיקחו אותי לבית ההורים של אשתי בכפר סבא, שם היה רכב אוטומטי, שידעתי שאני יכול אולי לנהוג בו, כי כבר הורידו לי גבס אחד, שניהם, הורידו לי את 2 הגפסים כבר. וברחתי לשם כי לא רציתי שיקחו אותי לזיכרון יעקב. מה שנעשה שם הוא פשוט זה חלק מזה שאנחנו עמך, בוא, יש לנו הרבה דברים, הרבה אנשים טובים במדינה שלנו, המון, ויש לי עמך. זה חרא, מה שעשו שם זה היה חרא גדול. ספר לי קצת על ההחלמה עצמם. קודם כל, בזמן ההחלמה פתאום התחילו פרונקלים, פחדו שאני רגיש לאחד התרופות, ואבא שלי אשתי התערב, הוא רופא היה, והוא עלה על זה, הוא סידר את זה. תהליך קשה, כואב מאוד. הפיזיותרפיה זה כאבת. קודם כל, אתה לא, חודש ומשהו אתה שוכב. תאר לך מה קורה לכלי האדם כשאתה מוריד את הרגליים מהמיטה. זה כאבים איומים. רק להוריד את הרגליים מהמיטה, לשבת, זה כואב. ועד שכלי האדם מתרגלים. אחר כך הדריכה, הכל כאב, הכל, פשוט תהליך. פיזיותרפיה זה המון כאבים, אבל היה לי פיזיותרפיסטית טובה מאוד בסורוקה, אשתו של בחור מהטייסת שלי, שהאמנתי בה, והיא שכנעה אותי שאם אני אתאמץ, אז אני אשתפר, ואם אני לא אתאמץ, אני אשאר נכה. סיוע נפשי קיבלתם? הייתם ספקים? אולי לא ראו את האצבע מצ... את זה קיבלתי. איך אתה מסביר? אני צריך להסביר. חוסר מודעות? למה? לא, בדיוק, תסתכל מה שקורה היום, כמה... אף אחד לא קיבל, בסדר? חוסר מודעות? לא ידענו אז מה זה פוסט-טראומה? זה שקר. תקשיב, אני אגיד לך את הדברים ככה, מסורה מסודרת. קודם כל, אם בשנת 1973 בנובמבר, אתה או אני, היינו הולכים לפסיכולוג, לא פסיכיאטר, לפסיכולוג, כולם הם מסמנים אותנו כדפוק. זה לא היה מקובל. בסדר? זאת הייתה התפיסת עולם של הסביבה שבה אנחנו חיים. נקודה. אז אתה ביוזמתך לא הולך לפסיכולוג, כי אתה יודע שאחרי זה אתה פשוט שרוף. שים בצד. פוסט-טראומה זה דבר שחקרו אותו כבר במלחמת העולם הראשונה, ובטח בשנייה, ובטח בווייטנאם, והיה מלא ידע על התחום הזה, בלי שום ספק. משרד הביטחון, בשום פנים ואופן, לא היה מוכן להכיר בשום דבר שקשור לפוסט-טראומה, עד שנת 95 בוודאות. 95. ב-95 קמה עמותת ערים בלילה, ואני יודע שבזכות המאבק שלהם, אולי לא רק, אבל בזכות המאבק שלהם, לאט לאט התחילו להכיר בדברים. אני, כשכבר התחילו להכיר בפוסט-טראומטיים, אני פחדתי ללכת ולדבר. שימריך, אתה יודע מי זה? הוא היה לוחם שהיה בחרמון, ונפל בשבי הסורי. הוא התקשר אליי, ואמר לי, רענן, שמעתי שאתה לא הגשת, הוא היה פעיל בעמותה.
שמעתי שלא, אמרתי לו נכון. הוא אומר לי למה? אמרתי לו אני לא יכול לעשות את זה. הוא אומר לי תעשה לי טובה, תיפגש עם 2 עובדות סוציאליות במשרד הביטחון. הם אנשים טובים, דבר איתם, ישכנעו אותך. אז הסכמתי. ודיברתי איתם, אני חושב שאחת מהם הייתה אחות של יולי תמיר, לא בטוח, ולא שכנעו אותי. החלטתי, אני פחדתי לפתוח ולהגיד מה אני מרגיש, כי אני הייתי אז דירקטור ברפאל, דירקטור בחברה נסחרת בנאסד"ק, מנכ"ל אסותא המרכזים הרפואיים, ואני הרגשתי שאני אאבד את הכל אם אני אפתח אני אגיד מה קורה לי בפנים. מי ששינה את הדבר היה ניסים אשכנזי, אתה לא יודע מי זה, הוא היה שבוי במצרים בהתשה, הוא היה מפקד 102, טייס, בולגרי, איש מדהים, והיו לו בעיות רפואיות מסוימות של בני משפחה, ועזרתי לו, כי חבר הפנה אותו, חבר משותף שלנו. ויום אחד הוא התקשר אליי, הוא אומר לי, רענן, אני צריך איתך קפה, אז הייתי בטוח שיש עוד פעם בעיות. זו הייתה שם מחלה שלצערנו לא תמיד אפשר להשביט אותה. ואז אמרתי לו, בסדר, מתי? הוא אומר לי, היום. אמרתי לו, איפה? הוא אומר לי, בכיכר העירייה בבית קפה, ברמת השרון. אמרתי לו, בסדר, אמרתי לו שעה, בסדר, נפגשנו. ואז הוא אומר לי, תקשיב, שמעתי ששיבריך דיבר איתי. ואתה לא הגשת. למה? הסברתי לו. כי לניסים אני יכול לדבר פתוח. הוא אומר לי, תשמע, אתה עושה טעות. יש לך זכויות, ואתה צריך לנצל אותן. זה זכויות שלך ושל בני המשפחה. אם חס וחלילה, אתה תידרדר יום אחד, לא יהיה מי שיעזור לך. הוא שכנע אותי להגיש תביעה על PTSD. זה היה גיל מאוחר מאוד. בסביבות שנת 2000. רענן, אני רוצה להודות לך על הסיפור עד כאן, כי אנחנו נעשה מפגש נוסף. שמענו היום מהרקע המשפחתי של הסבא וסבתא, ההורים, על הילדות שלך, הגיוס לקורס טייס, המסלול שלך בקורס טייס בחיל האוויר, וכמובן על מלחמת יום כיפור, הנפילה בשבי ותחילת השיקום. אז אני רוצה להודות לך, ונמשיך בפגישה הבאה. תודה. תודה לך.